אז אנחנו עברנו בשעות אחרי הצהריים בשעה 17 את הגבול וחדרנו לעומק השטח דרך כפר דן וימון, מי שמכיר את הגזרה. הכפרים האלה לא היו עזובים, היו שם סוללות תותחי נ"ט והסוללה המפורסמת של 155 מילימטר ארוכת טווח אשר הפגיזה את עומק השטחים שלנו. מה שאני רוצה לציין בשלב זה, את ההלם השריוני שהשגנו. התותחי הנ"ט האלה, סוללות התותחי הנ"ט, מהעוצמה שעלתה עליהם, כלי הרכב שהסתערו בחזית של החטיבה כללו כ-150 כלי רכב משוריינים, יחד עם טנקים. ובכן עוצמה כזו, כשמישהו רואה שהיא עולה עליו, אני משוכנע שגם אצלנו החיילים שלנו לא מרגישים כל כך טוב. ומה שאפיין אז, שהם קיבלו שיתוק ולא פתחו בירי, הטנקים שטפו אותם, עברו אותם, ורק לאחר מכן הם הפעילו אש נשק קל על כוחות החרמש, וכוחות החרמש חיסלו אותם תוך ירי של עם תת מקלעים, הסתערות רגלית ודריסה על ידי זחלמים. זה הייתה ההתגברות על המעצור הראשון של שני הכפרים האלה שחדרנו מכאן. עשינו מסע לילה, חדירת לילה נוספת לאזור ג'נין, ובערך ב-3 עם קבלת הוראה ממפקד האוגדה ואלוף הפיקוד, התחלנו בהסתערות על ג'נין. הסתערנו עם כל העוצמה פרוסה לאורך הבקעה מאחור. ובכן כאן נתקלנו בשלושה אזורים אופיינים של האויב. אזור אחד שהיה על שטחים הרריים סלעיים שהיה מוחזק על ידי חיר, מתוגבר בתותחי נ"ט. אזור שני שהיה בבקעה למטה, שכלל אזורים של תותחי נ"ט, תותחי נ"ט מחופרים אשר שלטו על צירי גישה אפשריים של טנקים, ואזור מיוחד ששרץ כ-30 טנקים מרוכזים פטונים אשר הופעלו נגדנו תוך כדי ההסתערות שלנו על תותחי הנ"ט לפני שיכולנו להגיע לחיר עצמו. מה שמאפיין שם את הירדנים, שהם לא נסוגו ולא עזבו את העמדות עד שלא שטפנו אותם. נגד תותחי הנ"ט הם הפעילו אותם גם הם ביעילות, הם היו מוסתרים בתוך חורשות, בתור עצי זית או בוסתנים, קשה מאוד היה לגלות אותם, ורק לאחר שהם פתחו באש לפי הברק אפשר היה לאתר אותם, ואז היינו צריכים לטפל בהם. זאת אומרת, החסימה הנגד טנקית הייתה כל כך יעילה שאי אפשר היה להתחיל לעלות על החיר שהחזיק את הגבעות השולטות על ג'נין לפני שלפני זה לא חוסלו אמצעי הנ"ט האלה. אחרי שחוסלו תוך כדי לחימה עם אמצעי הנ"ט האלה, אז הזכרתי, עלו כשתי פלוגות פטונים בצורה מרוכזת מתואמת באגף שלנו, והנחיתו עלינו מכה רצינית מאוד שגרמה לנו מיד מספר אבדות מהאגף, והיינו צריכים להפנות ולטפל בהם. הקרב היה קשה מאוד, גם הם לא עזבו. כאן אולי עניין של איכות הטנקים. הטנקים שהיו לנו הם היו שרמנים, M50, M51, פטון נחשב לטנק החדיש ביותר, ויש לו כושר תנועה טוב, תותח מצוין, אמצעי כינון, ומה שנוכחנו להפתעתנו, שבטווח 1500, 1800, 1200, ה-M50, השרמנים שלנו, התחילו להדליק את הפטונים אחד אחרי השני. וכאן אפשר היה לראות את הגבעות הדפוסים על ידי הפטונים האלה, מדי פעם לפעם אבוקה של אש מתלקחת, והעניין התחיל להישבר, אבל לא לגמרי. ואז הוכנסה עתודה שלנו, שהייתה לי עתודה מאחור של פלוגת טנקים ופלוגת ציור, מהאגף של שתי הפלוגות האלה, והיא אשר חיסלה לגמרי את ההתנגדות של שתי הפלוגות. הכוח העיקרי המשיך בתנועה לרכסים לאחר השמדת הכוח העיקרי של השריון, ותפס את השטחים השולטים על ג'נין. מי שמכיר את העיר ג'נין יודע שהשטחים השולטים הם כאלה אשר לא מאפשרים שליטה על הרחובות ועל כוחות האויב שנמצאים בתוך העיר, מכיוון שזה נמצא בשיפוע כזה חד מאוד, ואם אתה עומד למעלה הרי אתה לא יכול להשיג כינון כלפי מטה. וכוח העתודה של הטנקים עם פלוגת הסיור שהופיע
ומוטט את האויב מהגב, המשיך, והיה בפיקודי, המשכנו ישר להסתער לאורך הכביש לתוך ג'נין. כשחדרנו לתוך ג'נין, הייתה התנגדות חזקה מאוד של הטנקים, שהם שלטו, שהם ישבו מחובעים אחרי בתים על טרסות, שלטו לאורך הכביש, והתחילו לחסות את ציר ההתקדמות שלנו. כאן שוב התפתח דוקרב של שריון, עם שריון, והתוצאה הייתה לטובתנו. בכל זאת, כנראה, אנחנו הצלחנו לגלות אותם יותר מהר מה שהם אותנו, הצוותים שלנו. הם לא היו להם עמדות טובות על הטרסות, כל הטנק היה גלוי, ואמנם יכלו לשלוט עם התותחים מעל הכבישים, אבל הם היו גלויים. ואז הם נפגעו באזורים הרכים שלהם, בטובות, ובהחלט תוך איזה 20 דקות יכולנו לחדור יותר פנימה לתוך העיר, ואז התקדמנו לכיוון המשטרה. אזור המשטרה היה אזור התנגדות חזק מאוד, שם גם קיבלנו כמה נפגעים, וגם הוא שותק. כך שכשהגענו לאזור המשטרה, האש שלהם הופסקה, הוצאו דגלים לבנים, ויכולנו לעשות בעיר מה שרצינו. באותו זמן התקבלה הודעה, תוך כדי הצליפות נמשכו, רגע, אני כאן רוצה לומר, כשקיבלנו את הודעה ש-60 פטונים עולים עלינו מכיוון טובס, ואנחנו היינו צריכים לחזור בחזרה, לארגן את ההגנה ולהתכונן לחומת השריון הזה. בדרך כשהם הרגישו, כשאנחנו נסוגים, אז שוב התחילו הצליפות, ושוב כל המערך התעורר. תוך כדי הנסיעה שלנו לכיוון למזרח של העיר, לכיוון צובת קבטיה, הצליח להגיע גדוד פטונים מהחטיבה 40 לצומת, בקוד היא נקרא צומת בקבוקון 40, זה צומת קבטיה, זו הצומת אשר היא שולטת על הכניסה הזו, מכיוון טובס. כאן תפס גדוד שלם שלהם את האזור הזה, ושלט על מספר כלי רכב שלנו, טנקים של וסחלים שנשארו פגועים בשטח כתוצאה מהלחימה עם אזורי הנונטט והטנקים. והגדוד התחיל לפתח תנועות לכיוון השטחים שלנו, והמצב היה באמת די קשה. זה היה כוח טרי, אנחנו כבר היינו, מצב תחמושת לא היה הכי טוב, מצב דלק גם הוא לא היה הכי טוב, לא יכולנו להשאות לעצמנו לתמרן, ממש כל הנושא הזה של תמרון היה בפיקוח חטיבתי שלנו, היינו זקוקים כעת לסיוע אוויר. ונכון שהחטיבה, האוגדה והפיקוד הפעילו על הכוח הזה את הסיוע האוויר, וזה הקל על הלחץ, ואפשר לנו לקבל את הדרגים שלנו, לתדלג מחדש, לרכז כוחות, חרמש נוספים לגזרה, נתארגנו להגנה, ויכולנו גם לצאת לפעולות חילוץ. ופעולות חילוץ האלה הם גם עשו מספר תחבולות יפות, הם הצליחו קצת, מול הטנקים שהם היו פגועים, מול הטנקים שלנו, הם הפעילו רק 3 טנקים, 4 טנקים. כ-15 טנקים הם החזיקו מוסתרים. כשהכוחות שלנו הגיעו לחלוץ את הצוותים הפגועים, ואנחנו חשבנו שיש לנו בהתחלה עניין באותו גזרה, באותה קטע, מספר טנקים קטן, ושלחנו לשם רק פלוגה מוקטנת של טנקים, הופיעו לפתע על הרכסים כ-20 טנקים, 15-20 טנקים, והתחיל להתפתח דוקרב רציני ביותר, בין כוח החילוץ ובין אותם הטנקים של האויב. את הצוותים הצלחנו לחלוץ. חלק מהזחלמים שהיה צריך לחלוץ את הצוותים נפגע. האנשים קפצו מהזחלמים, היה לנו קשר, והם הסתתרו 12 שעות, הסתתרו מתחת לקשרים, עד שאחרי זה כוח שתקפנו מחדש, יצרנו מגע איתם ושחררנו אותם. למחרת בבוקר, המעוז הזה של האויב נשאר עד למחרת בבוקר, הם התארגנו כאן על הרכסים, ועם שחר תקפנו אותם מחדש, כאשר בהתחלה עלו עליהם חיל האוויר, בסיוע של חיל האוויר, כחצי שעה 20 דקות, רביעיות, לאחר מכן הייתה הנחתה ארטילרית חזקה,
ואחרי זה הייתה הסתערות חטיבתית על הכוח הזה. מצאנו שם כ-25 טנקים, בחלקם נפגעו על ידי הטנקים שלנו, ובחלקם על ידי אווירונים. והכוח נסוג, החלקים השאריות על רכב רך, ברח לכיוון טובאס. אני חושב שהקרב הזה היה אחד הקרבות הקשים, מה שאני התנסיתי בו. הוא הצליח רק שוב הודות לכך שאנשי הצוות שלנו, פצועים, נניח עם הטנקים שהיו פגועים, הצוותים לא קיבלו עזרה ראשונה בשלב זה, אלא המשיכו לראות ולהשיג את הפטרונים של האויב. הזחלמים שנפגעו, החרמש ירד ברגל והסתער על תותחי הנונטט. זה היה קרב עקשני שנמשך כ-3-4 שעות.